הרבה זמן כשנבחרה ציפי לבני לעמוד בראשות קדימה, כתב אחד העיתונאים, ציפי לבני היא עמרה מצנה בלי זקן. והאמת שזה נכון, עמרה מצנה וציפי לבני מאוד דומים בפרופיל הפוליטי שלהם. שניהם נחשבים לאנשים מאוד אמינים, מאוד נקיים, לא תכחנים, אבל שניהם לא פוליטיקאים ממש מצטיינים, ובאמת שניהם נחלו תבוסות פוליטיות מאוד גדולות, כל אחד במפלגה שלו.